אחד הבעיות שמשתמשים במעבדים דינמיים זה כשאתה מכניס אינפוט לתוך המעבד והאוטפוט יוצא חזק או חלש יותר בווליום. ובשביל לשמוע באמת מה המעבד הזה עושה, אתה צריך שהאוטפוט יהיה שווה לאינפוט אחרי פרוסס, ואז אתה שומע A-B, עם ובלי, האם עזרת או לא עזרת לסאונד שלך. אז במקרה הזה בחרתי לעבוד עם פרוססור של פאב פילטר, לימיטר, ואני רוצה לעשות לימיט למאסטר, ואני מאוד מאוד רוצה שתהיה לי את האפשרות להקשיב למה שיוצא באותו ווליום של מה שנכנס, וככה לעשות את ההשוואה הנכונה בין לפני מאסטר ואחרי מאסטר, לפני הלימיטר, אחרי הלימיטר. בואו נראה איך אנחנו עושים את זה, ולפאב פילטר יש קיצור נורא נורא פשוט ומגניב בשביל לעשות את זה. כל מה שצריך לעשות זה להחזיק שיפט ולהעלות את הגיין, ואז האוטפוט יורד בעוצמה ומשווה את עצמו לעוצמת אינפוט. בואו נראה את זה עובד. אז עכשיו, בשביל לשמוע את האוטפוט כמו האינפוט, אני אחזיק שיפט, ותוך כדי זה ירים את הגיין. ואנחנו רואים שקומפרסיה פה מתרחשת, אפילו קומפרסיה חזקה מאוד, והווליום לא עלה. זה בייפס, בלי. זה אם. אני שומע שאני מועך את הסנרים. אני עכשיו מועך מאוד מאוד. פה מרגישים טיפה הבדל בווליום בגלל שהטרנזיינט, כשהלימיטר בבייפס ממש יוצאים החוצה ופה הם ממש נחנקים. בואו נחזיר את זה ללבל נורמלי. אני כל הזמן מחזיק שיפט, זה הקטע פה. אני אחזיר עד שאני אשמע את הקיק ואת הסנר שלי יוצאים החוצה עם הטרנזיינט יפה, ואז אני אעשה השוואה. אוקיי, עכשיו ששמעתי באותו ווליום של מה שנכנס את מה שיוצא, אני יכול להגיד שהלימיטינג שעשיתי לא פוגע לי בסאונד, ועכשיו אני יכול לקחת פשוט את האוטפוט הסופי, כאן, ולהגביר אותו למינוס 0.2, ולהעלות את הווליום למקסימום, ולבדוק גם מה הלאפס שלי. בואו נעשה את זה. אני בחרתי לאפס מינוס 9. ואני רואה שאני הרבה יותר חזק מזה אפילו, ואני יכול לתקן ואז לקמפרס פחות עם הלימיטר. וככה אני שומר על הסאונד שלי יותר אותנטי למיקס שעשיתי. זהו, שיפט, להרים את הגיין, זה שומר על אותו ווליום, ובסוף פשוט להרים את האוטפוט לווליום שאתה רוצה להוציא את המאסטר שלך בו. זהו, נתראה בסרטון הבא.